להשעת ההוצאה. אני זוכר שיום אחד חזרתי עם בית ספר ואימא שלי... עשתה עם לי תגורים. אימא שלי הביאה אותם באמבטיה. מה? כן. היא אמרה לי ש... היא לא יכולה להכיל את כולם. אחר כך היא אמרה לי ש... גם אותך מזל שאני יכולה להכיל. שלי, וגם השירים שלי. מה הקטע? את איתם, נכון? מה? את תגידי לי מה, את תגידי לי מה, את איתם. את יודעת בדיוק על מה אני מדבר. חייבים להגיע לקונטרול, זאת התקווה היחידה שלנו. לא להסתכל לצדדים. סבבה. אתה תגיע לקונטרול, אני אחפה עליך מכאן. סליחה, אפשר לצאת לשירותים? אם תתפס, תדע שאני מכחיש כל קשר אליך. אני מסתכל לצדדים. אותו החלב ללא המותג? פחות כסף! עכשיו בוא תראה בדיקת כשרות, תראה. בוא, חמור, בוא. זה כשרות דיגיטלית. זה בודק כשר. עד רבה, גם תעודה, דקור? ותעשה כושר טסט. שפה, הכל יהיה כשר.